הרשת בטירוף. תפילה של תאונת הדרכים בה מעורב אבי כהן. שלום שירלי. שלום לכם יונתן ועמיחי. אז לפני שנדבר על המשחק כאן הערב בווסרמיל, הבשורות הקשות שדיברתם עליהם בתחילת המהדורה בנוגע לאבי כהן תופסות את שחקני מכבי תל אביב כשהם בדרך לכאן באוטובוס. השחקנים כמובן חלקם מכירים את תמיר כהן, ככה גדלו איתו במכבי, כמובן שכולם מכירים את אבי כהן. אורי, לא אמרתי כשאתה שומע שאני מדבר, אבל אני לא רוצה עכשיו שחקנים. מה מוסלי? יפה,